ואחר כמה שהשבת אלינו, אני אשמח לפתוח לשאלות, הערות, תובנות לכל אחד מהמציגים. אני אגיד שני דברים בקיצור. מטאפיזיקה, כלומר, זו מילה יותר מדי חובקת עולם. אני חושב שיש תרגיל לוגי שנעשה בהפרדה בין theoretical reason לבין practical reason, בין שאלות של מה אנחנו יכולים לדעת לבין שאלות מה שאנחנו צריכים לעשות, בין שאלות של human agency לבין natural necessity. אני חושב שהקאט הזה, אפשר לעשות... הקאט של השיפוט או של התבונה? אתה מדבר על קאט של השיפוט וקאט של התבונה בעצם, זה ההפרדה שלך. אני מדבר על, המעבר הראשון, קאט אומר לנו, אפשר לחשוב על מוסר בלי לתת תשובות מדעיות. אני לא יכול להראות לכם את החירות הולכת. ולכן, החירות היא עם גב אל הקיר. המוסר, להצדיק מוסר במונחים של causality, של natural necessity, זה פשוט to disprove it, not to prove it. כי זה טבעו, אנחנו מכאן מתחילים. אני חושב בעניין הזה, אני חושב, זה מהלך קנטיאני ברור, וזה מהלך קנטיאני שאנחנו לא יכולים לחזור לאחור, ואנחנו לא צריכים מטאפיזיקה במובן של מדעי הטבע כדי לנוכיח את המוסריות שלנו. אבל לעשות את ההבחנה הזאת זה שונה מלעשות את ההבחנה בתוך העולם של practical reason, מה אנחנו אמורים לעשות בשאלה מה המשפט אמור לעשות. כי השאלה, התשובה לשאלה מה המשפט אמור לעשות היא בין לאותה משפחה של מה אנחנו כיצורים מוסריים אמורים לעשות. זה, it's not subsumed לאותה שאלה, אבל זה בני אותה משפחה. אנחנו צריכים להיות מודעים שהם בני אותה משפחה. זה לא אותם בדיוק כללים של argumentation, אבל אנחנו מחלקים משהו בתוך המשפחה. כאילו להיבט המטאפיזי. ולכן, מתי הסניקינג אין, אני חושב, ברגע האינטרפרטיישן, רגע הפרשני הוא הרגע שמה שניסינו לדחוף החוצה, אנחנו רואים אותו זוחל פנימה. עוד שאלות, הערות, מחשבות? כן, בבקשה, אדוני. אני יכול להתייחס ל... נראה לי שכדאי, לא? שום, אין פוליטיקה, זה הכל אנליטי. אני חושב... אני עובד על הרצל עכשיו הרבה. אני חושב שיש בעיה אחת בציונות. היא בהחלט יכולה להיות ליברלית. כלומר, אם עושים נקבה ומגרשים את החלק הגדול של הפלסטינים ואז נשארים מיעוט קטן, אני חושב שהציונות יש לה איזושהי יכולת מסוימת להיות ליברלית. אני חושב שבעיה בציונות שתנאי הקיום שלה, שכדי לאפשר לעצמה להיות ליברלית, הרגע המכונן שדובר בו כאן, הוא רגע בהחלט אלים פר אקסלנס, ולא יכול להיות אלא רגע אלים. כן, כנרת. מה שעכשיו נאמר כאן לגבי הדיפנדנס, זה בדיוק, אני חושבת שאצל שניים יש בדיוק מודל דומה, שיש שם באמת איזושהי, זאת אומרת, מצד אחד יש את התלות ההדדית, ומצד שני, בשביל לאפשר את התלות ההדדית, אז כל חלק או כל קבוצה צריכה גם לקחת איזשהו צעד אחורה, כאילו גם להיות באיזשהו מקום להתאחד, ובאיזשהו מקום לשמור על איזושהי הפרדה ואיזשהו צמצום עצמי. אז אם הבנתי אותך נכון, ואני חושבת שבמובן הזה זה גם תיקון חיצוני וגם פנימי, כי באמת, גם אצל רפופורט וגם אצל רטזינגר יש כן איזושהי נכונות, מצד אחד, כאילו יש רצון להכיל את הדת, כמו שאצל רטזינגר זה מאוד ברור, להכיל את הדת על התרבות כולה. ואצל הרב קוק בהמשך המאמר, אז הוא מדבר על זה שהקודש בעצם, הוא אי אפשר להגביל אותו, זאת אומרת בסוף הוא חולש על כל הקבוצות, אבל רק במובן של ההפרדה בין קודש לחול ובין הספירה החילונית לספירה של הקדושה, שם צריך לעשות את ההפרדה. אז כאילו אצל שניהם יש גם איזשהו כן רצון
להביא את האופציה שלהם בתור אופציה מרכזית, אבל עדיין היא אופציה מרכזית דווקא משום שהיא מאפשרת איזה אינטרדפנדנס כזה. זאת אומרת שהיא כן, שיש לה צד, הצד הדיאלקטי זה צד של כן מרחק. אני חושבת שבשני המקרים באמת ביקרו את שניהם, אז זה שמצד אחד כן יש פה איזה נכונות לתת לאחרות מקום, ומצד שני בסופו של דבר הביקורת היא הרבה יותר מופנית החוצה מאשר פנימה. אני לא בטוחה כמה זה נכון, לפחות לא אצל רצינגר. אבל זאת שאלה. בכל מקרה, ברור שהכוונה היא שזה יהיה פה שילוב של חיצוני ופנימי, כשכאילו החברה בסופו של דבר, ששניהם מנסים, אני חושבת, להסתכל לא מנקודת המבט של איש הדת רק, אלא מנקודת המבט של החברה, של מה החברה זקוקה. היא זקוקה גם לאנשי דת וגם לליברלים, לצורך העניין. אם נרשה לי גם רק הערה בהקשר הזה, שנדמה לי שהדילמה, האם אנחנו מדברים על בפנים או לעומת מישהו, או לעומת כוחות חיצוניים, היא חלק מהתשובה. בגלל שבגלל, בדיוק ההתרוצצות הזאת, שבין השאלה, האם השאלה, מהו החוק, האם החוק הוא בהשראת משפט עברי בחלקים מסוימים, או האם אנחנו צריכים איזה מין תחושת קולקטיב מול מישהו מבחוץ, היא מנכיחה את החוויה המתחלפת, מתי אנחנו המיעוט ומתי אנחנו הכוח, ונדמה לי שבחוויה הכפולה הזאת יש הזדמנות ליכולת שלנו להחזיק את המורכבות. בבקשה. אני רוצה לשאול שתי שאלות. שאלה ראשונה, האם ליברליזם זה פריבילגיה או הכרח? זאת אומרת, זה התעסקות של חברה שיש את פריבילגיה לבוא ולקטע צעה מרווחה, אין הוצאה, מי אפשר להיות? או איזה הכרח, זה משהו שהוא חלק מצורך אנושי, אינטגרלי בעצם היותנו בני אדם. והשאלה השנייה, שהיא תשובה יותר ממוקדת בעם היהודי, עד כמה אפשר להתייחס לליברליזם לעם שמוגדר מאחר? עם בחלקנו, חלק גדול מההיסטוריה שלנו, היהדות שלנו היא מאחר. מוזמנתי לשאלה האחרונה? שאלה האחרונה, אני ככה חושב שלאורך כל ההיסטוריה של העם היהודי, הסביבה הגדירה אותי יותר ממה שאני הגדרתי לעצמי. ואם הסביבה מגדירה אותי, איזה יכולת בכלל יש לי לחשוב על ליברליזם שכשבסופו של יום מתכן שעוד הפעם הסביבה תגיד אותי מחדש ולא משנה מה המעשים שאני אעשה. עובדתית זה לא מחדש. מה זה? עובדתית זה לא מחדש. המחדש זה לא מחדש. של ההלכה ושל הדת ובאתרים הזה. מישהו רוצה לי? כן, את השאלה הראשונה אולי? אני רק לשאלה הראשונה אגיד, רוב ההיסטוריה של האנושית לא הייתה ליברלית, רוב המדינות בעולם אינם ליברליים. זה רק לצומת לבך, שאתה חושב. כן, בדיוק, זה פרק היסטורי. זה פרק. היה בחור בשם מר שאמר שזה יעבור מהעולם גם כן. רוב ההיסטוריה האנושית היא היסטוריה של עבדות, לא רק של לא ליברליזם. רוב ההיסטוריה היא היסטוריה של עבדות. אבל זה לא אומר שזה פריבילגיה. שזה באמת דבר מאוד חיוני. לא, לא אמרתי שזה פריבילגיה, אבל... אני... נדמה לי שבשאלות המצוינות האלה, האם ליברליזם הוא איזה מין פינוק, או דווקא אוויר לנשימה, השאלה הזאת, נדמה לי, שוזרת את כל הדברים, ואולי זו באמת שאלה של הבחירה שלנו, איפה היא ניצבת בתוך השיח הציבורי, כמו גם בשיח ה... אקדמי, אני מודה לכולכם על הנקודות המבט המשלימות והמעניינות. אנחנו נצא להפסקה ובעוד רבע שעה נתכנס שוב.